ניבאו שאני אהיה פסיכולוג קוגניטיבי ואני אעסוק במחקר קוגניטיבי. ואז הגעתי לאוניברסיטה בתל אביב ולמדתי פסיכולוגיה אמנם ומתמטיקה, ובסוף 3 שנים הגעתי למסקנה שהדרך היחידה לחקור את התופעות שאני מתעניין בהן זה דרך המוח. וזה הביא אותי לטכניון ולמדתי תואר שני בטכניון, ואז חזרתי לאוניברסיטה העברית ולמדתי נוירוביולוגיה באוניברסיטה העברית בבית הספר לרפואה. תמיד נמשכתי לפיזיקה, ובאתי מהתחום של פיזיקה, ויום אחד נכנסתי למשרד שלך, ואמרתי, שלום, אני פיזיקאית, ואני רוצה לחקור את המוח. התגבשה בי איזושהי הבנה שדווקא מתוך חשמל, ומתוך כימיה, ומתוך התהליכים האלה, שבעזרתם אנחנו מסבירים כל מיני תופעות שקורות בעולם, אפשר גם להבין מה שקורה אצלנו בפנים. ואני זוכרת שאתה הסתכלת עליי, ואמרת לי, תראי, אולי יש איזה שהם היבטים טכנולוגיים שאפשר להשתמש במיומנות של מישהו עם רקע בפיזיקה ומתמטיקה, אבל אנחנו פה פסיכולוגים, אנחנו שואלים שאלות פסיכולוגיות. וככה אז נראה לי שאנחנו משלימים אחד את השני. אנחנו משתמשים בטכנולוגיה שהיא מאוד ייחודית, היא נקראת EEG, ובה אנחנו רושמים את הפעילות החשמלית מתוך המוח עצמו. אנחנו יכולים לעשות את זה על בני אדם, וזה תהליך לא חודרני ולא מפריע. בסך הכל שמים אלקטרודות על הראש של הנבדקים, וזה נותן לנו חלון לתוך הפעילות שהמוח עצמו מייצר. ובניגוד לשיטות הדמיה אחרות, EEG נותן לנו תזמון מאוד מדויק של הפעילות במוח, כך שאנחנו יכולים לחקור באמת תהליכים ברמת רזולוציה של מהירות מאוד גבוהה, ואנחנו מנצלים את הכלי הזה כדי לחקור שאלות קוגניטיביות באמת על איך אנחנו תופסים את העולם, איך אנחנו מבינים משמעויות ממה שאנחנו רואים. ובאופן ספציפי, שלמה ואני ובעצם כל המעבדה שלנו מאוד מתעניינים בתפיסה של פנים, של איך אנחנו מזהים אנשים שנמצאים בסביבנו, איך אנחנו מעלים לגביהם באופן מאוד מיידי את הזיכרונות שיש לנו לגביהם, את הזהות שלהם, וכל מיני אינפורמציה שהיא חיונית בשביל התנהלות חברתית אחד עם השני. אם עד עכשיו, עד שאילנה הגיעה, עסקנו בעיקר בתפיסת פנים, אילנה העלתה את זה לרמה אחרת, בכך שהיא עוסקת יותר בדרך שבה אנחנו זוכרים פנים. כל פעם שאני מריצה ניסוי ויש לנו איזושהי היפותזה שאנחנו רוצים להראות או להפריך, ואם מסתכלים על הגלים שיוצאים ב-EEG, יש שם המון פעילות, הרי המוח שלנו כל כך מורכב, ואיך אפשר בכלל לנסות אפילו לבודד מרכיב אחד מתוך כל השפע של הפעילות החשמלית שהמוח מייצר בכל רגע. וכשזה עובד, כלומר, כשמצליחים למצוא אפקטים משמעותיים, כשמצליחים לשחזר אותם שוב ושוב בכמה ניסויים ולראות בעצם את המדע המתקדם, אני כל פעם מופתעת מחדש, זאת האמת. אני חושבת שבעשר השנים הקרובות, הטכנולוגיה והשיטות המתמטיות שאנחנו נפתח יאפשרו לנו להבין יותר טוב את הסיגנל, מה הכוונות של אנשים, מה התהליכים שמסייעים לנו בתפיסה, ואולי גם לעזור לאנשים שהגוף שלהם לא מצליח לתרגם את הסיגנל הזה בצורה טובה, לפתח טכנולוגיות שיוכלו לפענח את הסיגנל הזה ולסייע להם לבצע את הפעולות גם כשהגוף שלהם לא מגיב. פרופסור ליבוביץ', ישעיהו ליבוביץ', בזמנו באחת ההרצאות ששמעתי מפיו, טען שאנחנו לעולם לא נוכל להבין כיצד המערכת הקוגניטיבית שלנו עובדת וכיצד המוח תומך במערכת הקוגניטיבית באופן מוקלט, מפני שאין מערכת יכולה לחקור את עצמה, אלא מערכת יכולה לחקור רק מערכות נחותות ממנה. אנחנו נוכל להבין הרבה מאוד את המכניקה של הדבר הזה, ואנחנו בדרך לשם, ותוך 10 שנים, אני מסכים עם אילנה לחלוטין, שבהחלט נוכל להבין הרבה יותר מה שאנחנו מבינים היום, אבל הקפיצה הקטנה הזאת, שבין הדרך שבה נוכל לתאר את הפעילות המוחית שקשורה לחוויה, לבין המהות האישית של החוויה, אני חושב שאת הקפיצה הזאת, אם בכלל, נצטרך עוד הרבה מאוד שנים לפנינו בשביל להגיע אליה.